פרק כ"ה. ויהי בשנת התשיעית למולכו, בחודש העשירי, בעשור לחודש, בא נבוכדנצר מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, וייחן עליה, ויבנו עליה דייק סביב. ותבוא העיר במצור, עד 12 שנה, למלך צדקיהו. בתשעה לחודש, ויחזק הרעב בעיר, ולא היה לחם לעם הארץ. ותיבקע העיר, וכל אנשי המלחמה הלילה, דרך שער בין החומותיים אשר על גן המלך, וחסדים על העיר סביב, וילך דרך הערבה. וירדפו חיל כסדים אחר המלך, וישיגו אותו בערבות ירחו, וכל חילו נפוצו מעליו. ויתפסו את המלך, ויעלו אותו אל מלך בבל ריבלתה, וידברו איתו משפט, ואת בני צדקיהו שחטו לעיניו, ואת עיני צדקיהו עיוור. ויאסרהו בנחושתיים, ויביאהו בבל. ובחודש החמישי, בשבעה לחודש, היא שנת 19 שנה, למלך נבוכדנצר מלך בבל, בא נבוזראדן רב טבחים, עבד מלך בבל ירושלים. וישרוף את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים ואת כל בית גדול שרף באש, ואת חומות ירושלים סביב נטצו כל חיל כסדים אשר רב טבחים, ואת יתר העם הנשארים בעיר, ואת הנופלים אשר נפלו על המלך בבל, ואת יתר ההמון הגלה נבוזראדן רב טבחים. ומדלת הארץ השאיר רב טבחים לחורמים וליוגבים, ואת עמודי הנחושת אשר בית אדוני, ואת המכונות ואת ים הנחושת אשר בבית אדוני, שיברו חסדים ויישאו את נחושתם בבלה. ואת הסירות, ואת היעים, ואת המזמרות, ואת הכפות, ואת כל כלי הנחושת אשר ישרתו בם לקחו. ואת המחתות, ואת המזרקות, אשר זהב זהב, ואשר כסף כסף, לקח רב טבחים. העמודים שניים, הים האחד והמכונות, אשר עשה שלמה לבית אדוני, לא היה משקל לנחוש את כל הכלים האלה. 18 אמה קומת העמוד האחד, וכותרת עליו נחושת, וקומת הכותרת 3 אמות, וסבכה ורימונים על הכותרת סביב, הכל נחושת. וכאלה לעמוד השני על הסבכה. ויקח רב טבחים את סריה כהן הראש, ואת צפניהו כהן משנה, ואת שלושת שומרי הסף. ומן העיר לקח סריס אחד, אשר הוא פקיד על אנשי המלחמה, וחמישה אנשים מרואה פני המלך אשר נמצאו בעיר, ואת הסופר שר הצבא המצביא את עם הארץ, ו60 איש מעם הארץ הנמצאים בעיר. ויקח אותם נבוזראדן רב טבחים, ויולך אותם על מלך בבל ריבלתה. ויך אותם מלך בבל, וימיתם בריבלה בארץ חמת, ויגל יהודה מעל אדמתו. והעם הנשאר בארץ יהודה, אשר השאיר נבוכדנצר מלך בבל, ויפקד עליהם
את גדליהו בן אחיקם בן שפן. וישמעו כל שרי החיילים, המה והאנשים, כי הפקיד מלך בבל את גדליהו, ויבואו אל גדליהו המצפה, וישמעאל בן נתניה, ויוחנן בן קריח, וסריה בן תנחומת הנטופתי, ויעזניהו בן המעכתי, המה ואנשיהם. וישבע להם גדליהו ולאנשיהם ויאמר להם, אל תראו מעבדי הכסדים, שבו בארץ ועבדו את מלך בבל ויטב לכם. ויהי בחודש השביעי, בא ישמעאל בן נתניה בן אלישמע מזרע המלוכה, ועשרה אנשים איתו, ויקו את גדליהו וימות, ואת היהודים ואת הכסדים אשר היו איתו במצפה. ויקומו כל העם מקטון ועד גדול, ושרי החיילים, ויבואו מצרים, כי יראו מפני חסדים. ויהי ב37 שנה לגלות יהויכין מלך יהודה, ב12 חודש, ב27 לחודש, נשא אוויל מרודך מלך בבל בשנת מולכו את ראש יהויכין מלך יהודה מבית כלא. וידבר איתו טובות, וייתן את כיסאו מעל כיסא המלכים אשר איתו בבבל, ושינה את בגדי חילאו, ואכל לחם תמיד לפניו כל ימי חייו, וארוחתו ארוחת תמיד ניתנה לו מאת המלך דבר יום ביומו כל ימי חייו.